הדרך לירידה. כמו שאומרים מיכה ענבה, לא, מיכה מסלטי ניווטים.
איזה שהוא גן אחר. אבל גשר יש שם, יש שם גשר, לא מאחורה. אבל מפה באים גשר. זוכר, אז עברנו, היה פה סולית, עוד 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 שנייה, ובצלתי להעלות אותו ולחזור לשם. אבל יש שם גשר. קצת ההוא אנחנו צריכים לבוא. יש לנו מעבר? כן, מפה. לא, אבל שם יש גם גשר. יש לנו מעבר. עוד זה, או ההוא, עכשיו, בסוף, תעזור. אני לא יכול לעבור כנראה, בוא נראה. תעבור מיכה, דקה, בוא נראה. תעבור אתה. אני לא אעבור פה, דקה, תן לי לראות, אני לא אעבור פה. אתה בטוח? כן, זה איזה מה. אני לא דקה לך מיכה? דקה עוד קצת מיכה? זהו, זהו, זהו מחזיק, זהו, זהו, זהו מה אומר? זהו עכשיו הוא יחניק לך פה כן זוזובי, אני חייב לתת גז דקה הנה הנה אני טיפה לוחז גז זה לא שירה זהו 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 בשביל זה צריך חברים תודה רבה חברים מעמותת מיכה נבוטים באמת יאללה יש לי גם אמא כן בטח, רק ים של מים יש לי בפנים יש לך מים בנהריים? גם אצלי אופה, בעדינות טוב, טוב אסי, טוב Oh, my God.
תגיד לי, אפשר תמונה עם פיטבול? חבר, אפשר תמונה עם פיטבול? ברור! חייב, מה זאת אומרת? מה קורה? מיכה כפר, אל תחסום, דקה, תן תמונה עם פיטבול.